יאללה, התחלנו, התחלנו. איזה? פרק של דרקו, פרק מספר. והנער, שמר למרקו... אבל אני לומד, אני לומד. נו, רציף. היה למרקו, מרקו הציר איזה מישהו ש... אם אבל אנחנו לא עזור, אז... שוקרן. קיצר, זה היה בפרק... נו, אל תפסיק. מכיר איזה מישהו מעניין שוואלה, אותו בן אדם שיחק עליו. על זה שהוא מחפש את אמא שלו, אין לו אמא, אבל לא הוא יש אמא. מרקו נעלב כנראה. הלך בוכה לרחובות ארגנטינה. לפתע הוא ראה איש זקן. אותו זקן בא למרקו, אמר לו, תגיד לי, אדון קטן, מה קרה? מרקו אמר לו, כלום, אדוני. אמר למרקו, אני רואה שקרה לך משהו. ומרקו אמר, כן. הוא צחק עליה על זה שאין לי אמא, אז הוא אמר, איפה הוא? תגיד לי, אני אתן לו, וואנה. רגע, אבל זה הפרק של מרקו. רגע. אבל תמשיך. לא רוצה.